בוקר טוב, יש הבדל דק בין רצון לדעת לרצון לעשות. כשאני רוצה לדעת משהו, ללמוד איזשהו מדע מסוים, ואני לא לומד אותו בסוף, אז אני לא יודע אותו, וזהו. זה שרציתי, אז מה אם רצית? אבל אתה לא יודע, אז גמר. רציתי לדעת, זה לא, אתה לא יכול לבוא עם זה כטענה לשום דבר. אבל אם רציתי לעשות ולא עשיתי, אז מעלה עליו הכתוב, רצה לעשות מצווה ולא עשה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. הרצון בעניין של עשייה, כי באמת בעשייה ברור שאנחנו, בידיעה עוד זה, אין גבולות, כי זה רוחני, אבל בחומר אנחנו מוגבלים. אז ברור שיהיה לנו מגבלות. והקדוש ברוך הוא הולך לקראתנו, והוא אומר, שבזה באמת אני רוצה שתרצו. תעשו את המקסימום, אבל אם לא עשיתם, נאנסתם ולא עשיתם, לא הצלחתם לעשות, אז זה נחשב כאילו עשיתם. אז יש הבדל, כי זה כן נחשב. אתה כן יכול לבוא ולהגיד, רציתי, אבל היה לי עיכוב כזה וכזה וכזה. אז זה ההבדל בין נעשה לנשמע. בעצם כשאני מקבל על עצמי לעשות את כל מצוות התורה, אז באיזשהו מקום אני כולל את כל התורה, אני כאילו מקיף אותה באיזשהו מקום. ובעצם הרצון הזה שלי, כי באיזשהו מקום הכל כבר נחשב שכאילו עשיתי אותו באיזשהו מקום, כי אני רוצה. ובשמיעה, בהבנה של התורה, בלימוד של התורה, זה לא ככה. זה יפה שאתה רוצה והכל, ונסלח לך אם ניסית ולא הצלחת, אבל זה לא בתוזר. זה לא נחשב כאילו, רצה ללמוד ולא למד, נחשב עלי כאילו למד, זה לא הולך ככה. ומכיוון שהתורה היא כולית, היא אחדותית, ובעצם צריך לעשות את הדבר שהוא בלתי אפשרי, לקבל את כולה בבת אחת כאחד, לכן באמת זה רז מגניב לגמרי, שמלאכי השרת משתמשים בו, בעצם לקבל את כל התורה כאחד, על ידי זה שאנחנו מקבלים על עצמנו את הרצון לקיים אותה. והלימוד בא אחר כך, נעשה ונשמע.